כמו שאמרנו בתחילת התוכנית, הזמן הוא בעל חשיבות עליונה בעולם הטיפוח, ולכל אחת ואחד מאיתנו יש את הזמן הנכון לטיפול הנכון. יחד עם זאת, ישנם טיפולים שמתאימים יותר לעונות ספציפיות בשנה, ואחד מהם, הסרת שיער בלייזר, הוא טיפול שמתאים מאוד לחורף. למה? על כך נשוחח עכשיו עם קרן כחלון שדות, קוסמטיקאית פארה-רפואית ממרכז האסתטיקה והיופי זוהרה. היי קרן יקירה, מה שלומך? תודה, מה שלומך? אז באמת למה נוהגים לחשוב שהלייזר מתאים, הסרת שיער בלייזר, מתאימה יותר לעונת החורף? באמת פעם עשו טיפולים אך ורק בחורף. כי ברגע שאנשים שזופים, אז המכשיר, הלייזר, חושב שהאור שלנו זה הצבע, זה המלנין, ואז הוא שורף את האור, ולכן היה חשוב לעשות בחורף. היום כבר פיתחו מכשירים שאפשר גם לטפל בהם בקיץ, בעונת הקיץ. אז בעצם הסרת שיער כל השנה. כן, כל השנה, אפשר לומר. בתנאי שלא מגיעים שזופים. קרן, מהי קרן לייזר? לייזר היא קרן אור, שמיקדו אותה, פיקסו אותה למטרה מסוימת, והיא בעלת אורך גל אחד. כשיצרו בעצם את מכשיר הלייזר, פיתחו אורך גל שידע לטפל בשערה. מה בעצם קורה? הלייזר פוגע, ההבזק פוגע בשערה, השערה מתמירה, יותר נכון המלנין שבתוך השערה, הפיגמנט, מתמיר את אנרגיית האור לאנרגיית חום, מתרחש פיצוץ מאוד גדול בשורש השערה, השערה ניתקת מהשורש, ניתקת מהפטמית וממה שמזין אותה, ובעצם אנחנו מקבלים את ההרס שרצינו. את האור החלק הזה שכולנו שואפות. אחד ההסברים היפים ששמעתי על טיפול לייזר, נכון? הייתי פעם מורה. היית פעם מורה, שומעים את זה, ממש שומעים. ומה באמת עושים נניח אם שיש שיער בהיר מאוד? היום יש בטכנולוגיה החדשה, פיתחו מכשירים שיודעים גם לטפל בשערות פלומתיות, אבל השערות צריכות עדיין להיראות. ברמה מסוימת. יש מכשירים בעלי אורך גל מאוד מאוד ארוך, שכן מצליחים לטפל בשערות פלומתיות מסוימות, בשיער, באזורים הורמונליים, בהחלט. ראינו באמת כאן איזושהי דוגמה לטיפול הסרת שיער בפנים. כן, גם התאמה נכונה, במיוחד בפנים, שזה אזור הורמונלי, הוא מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב, ופעם בטכנולוגיה, הנה אנחנו יכולים לראות, בחורה שבאמת הסירה שערות מהפאות. עבודה ממש יפה. וזה עבד מאוד מאוד יפה. פעם היה נהוג לגלח את השערות מהפנים לפני טיפול בלייזר. אני יודעת שיש מכונים עד היום שמסירים, לפני שמסירים הסרת שיער בלייזר, הם מגלחים את הפנים. וזה נראה לי איום ונורא, ממש איום ונורא. בטכנולוגיה הקיימת היום עושים את הטיפול על השערה, על הפנים, ולא קורה כלום, אין שום קביעה. יש מכשירים שיש בתוכם טכנולוגיה שנקראת DCD, שזה פטנט מיוחד שבעצם שומר על הקור במכשיר ומונע קביעה וסיכוי... וגם כאבים, אני מניחה, אין נוחות. עדיין צריכים להגיע לשורש, וברגע שיש יותר שיער מעל פני האור, גם אותו שיער מקבל את החום. ואז הוא יכול ליצור חימום יתר של האור ולא להגיע לשורש השערה. אז אפשר קצת לגזור, אז טיפה עם מספריים לגזור, אבל להיות מאוד עדינים עם פנים, כי זה פנים, בכל אופן. זאת אומרת שיש בכל זאת איזשהו צורך לחזק את השערה לפני שבאים לטיפול, או בגזירה. אז בכל הגוף באמת מגלחים את השערות ומחזקים את השורש, אבל בין טיפול לטיפול עדיף לא לגעת, עדיף לתת פשוט לשערות לצאת החוצה, ועד שכבר יצמחו שערות, את תגיעי לטיפול הבא. רואים כאן באמת טיפול של סנטר גברי, זה משהו גבר שסבל מפיצונים בצבא באופן... כן, פוליקוליטיס. אז בעצם פותרים לו את כל הסיוט הזה של הגילוח ושל הקיצונים. פחות דלקת. פחות דלקת. פחות דלקת בסקיק השערה, נכון. נהדר. גם בגב, בעיית הסיור בגב, אפשר לפתור אותה בקלות באמצעות הסרת שיער בלייזר. דרך אגב, לא בהרבה טיפולים. לא בהרבה טיפולים. זה מאוד אינדיבידואלי, הטיפולים. מאוד מרשים. אחד צריך מעט, אחד צריך הרבה. כן, נכון, אבל עדיין רובם זה בערך סדרה של 10 טיפולים, אני חושבת שיחסית לאורח החיים שלנו, 10 טיפולים זה... לכל החיים. המון תודה, קרן כחלון שדות. תודה רבה. תודה לכם.